בפרשת יתרו אנחנו קוראים עשרת הדיברות. ואם מתבוננים בעשרת הדברים האלה, רואים דבר מאוד מעניין וחשוב לחיים של כל אחד מאיתנו. אנחנו בדרך כלל במחשבה שלנו, לאכול חזיר זה הכי חמור, כי אתה אכלת. אבל נגיד לדבר על שום דבר, פחות. או נגיד לראות סדרת טלוויזיה, לא נורא, רק ראיתי מה קרה. לשמוע איזו הרצאה קלוקלת. אבל בוא נראה שעשרת הדיברות זה לא ככה. עשרת הדיברות, נגיד שתי הדיברות, הראשונה והאחרונה, בכלל עוסקת במחשבה. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך את מארץ מצרים, זה מודעות. לא תחמוד, זה מודעות שפלה, שאדם מתאווה למה שיש לחבר שלו, חומד את אשתו, את האוכטו שלו, את ה... זה שתיים בעשרת הדיברות. יש לא תענה ברעך את שקר, זה רק דיבור. אבל גם במצוות מעשיות, התורה מדגישה את הצד הרוחני לפני הצד המעשי. נגיד, זכור את יום השבת לקדשו, ולא תעשה מלאכה. התורה אפילו לא מפרטת איזה מלאכות. היא מתמקדת בתודעה. תהיה בשבת בקדושה. לא, היא לא אומרת מה, איך מכבדים את אבא ואת אמא, אבל כבד את אביך ואת אמך. איך? תלמד לבד. המעשים זה התוצאה, אותו דבר, עבודה זרה. התורה לא אומרת, אל תעבוד עבודה זרה. היא מתחילה ב, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, בתודעה שלך. ממילא לא תשתחווה אליהם ולא תעובדם. זאת אומרת, התודעה היא הרבה יותר משמעותית, ולכן אדם צריך לדעת שכשהוא צופה באיזה משהו קלוקל, רואה דבר שאסור, זה העיקר, כל קריאת שמע זה, לאהוב את השם, זה העיקר. לא תטורו אחרי לבבכם, זה העיקר. ממילא כבר המעשים מגיעים. במילים אחרות, התודעה המאירה שלך, הקדושה שלך, השמחה שלך, האמונית שלך, היא היסוד. אחר כך, אכלת או לא אכלת. גם זה חשוב, גם זה חשוב. אבל לדעת מה לשים את המוקד, בשם השם נעשה ונצליח.